כבר כמה ימים שבצוותא מופיע זמר מחופש עם שירים מאתמול שאיש לא יבין, שאיש לא יתפוס, ורק את באולם לבדך מקשיבה ובוכה בשבילו. על מה את בוכה? שירים זה גיטרות וחלומות. כן, אחרי השירים אקח אותך ואת צעירה, ברוח של עיר תנשב בודדים. כן, הרוח נושבת פירה, וסדרן מנומנם מקיבוץ בגליל שעזב את הכל, ישן מה שעה ואת אני שבכית ואין לך שעות. כך עובר לו יום ועוד יום, וכאילו השמש היא עוברת אותנו נמוך, כי אנחנו כמו כל אחד. אם נהיה פה מחר או צלצלי אליי כבר ב9, כי אחר כך אצא מי יודע מתי חזור. אם נהיה פה מחר או צלצלי אליי כבר ב9, כי אחר כך אצא מי יודע מתי חזור. זה כבר כמה ימים שבצוותא מלא והרבה אנשים מחפשים במי מדובר ומי נכתב השיר, ורק את באולם לבדך מקשיבה, או אולי נרדמת לא רואה את עינייך כי עסוק באות, כן עסוק בלהיות זמר. כך עובר היום ועוד יום, וכאילו השמש היא עוברת אותנו נמוך, כי אנחנו כמו כל אחד. אם נהיה פה מחר או צלצלי אליי כבר ב9,